אמר למרדכי, עכשיו אני יכול להסתובב, אני לא אוותר על הציצית שלי. תשים לי ציצית. טוב, שם את הציצית. ככה יעשה לאיש אשר המלך מסתובבים בכל החורות. וחפץ בעיקרו. ככה יעשה לאיש אשר המלך. כולם מסתכלים, חושבים שמי זה צועק את זה, מרדכי פה, והמן על הסוס. אנשים מרחוק לא קולטים בדיוק. התחילו אנשים, לא הבינו, אמרו, וואי וואי, תראה איזה מצב הגענו, שמרדכי צריך להסתובב איתו, לא ידעו. פתאום, הבת שלו הסתכלת מלמעלה, רואה אותו, היא אומרת, בוא נביא זה עם מקום החליפה המסכן הזה, זה מרדכי בטח. לקחה את כל המי שופכין, כל הג'ורה, מחילה מכבודכם, כל מה שהיה בבית, מי שופכין, לקחה את הכל לתוך דלי, שפכה על הראש של מרדכי. פתאום הוא מסתכל למעלה, זה היה אמן. מסתכל, וואה לי, מי זה עשה לי את הספונג'ה הזאת על הבוקר? מסתכל, הוא רואה את הבת שלו, היא ראה שזה אבא שלה, אמרה, וואה לי, אני אחזור הביתה, אני גם ככה, יהרוג אותי לפחות, קפצה ומתה. לכן כתוב, ויבוא אמן על ביתו, אבל וחפוי ראש, אבל על ביתו, וחפוי ראש, תראה איזה, כל השליחתא של הזה נפל עליו. והוא מסתובב בכל הסמטאות של היהודים, פתאום מסתכלים, רגע, זה אמן, פתאום אחד צועק, בוא נה, לא, זה מרדכי יושב על הסוס, תראו, יש לו טלית. לכן כתוב, שושנת יעקב צהלה ושמחה. שושנת יעקב צהלה ושמחה, למה? למה שמחו? בראותם גם יחד תכלת מרדכי. הם ראו את התכלת שלו. הם ראו עכשיו, ככה הם ידעו שזה מרדכי על הסוס. ואז ככה סובבו, או הסתובב בכל העיר, בינתיים, אסתר המלכה ניגשת למלך אחשוורוש. אומרת הגמרא במגילת עת זן עמוד ב', והיא כאשר אסתר באה למלך אחשוורוש, נסתלקה מן הרוח שכינה, אמרה, אלי, אלי, למה עזבתני? למה עזבתני? אנחנו בדיוק אומרים את זה מסבור כף ב' ותהילים. למה עזבתני? למה עזבת אותי על זה שאני שכבתי עם הרשע הזה? מה אני אעשה? אני אנוסה. זה שהתחתנתי איתו. מה אני אעשה? על זה ש... הכל באונס. אתה משווה כאונס כרצון. בא מלאך מיד, הרי היא לא התאפרה, היא לא עשתה כלום, היא אמרה, אני שומחת על הקדוש ברוך הוא. בא מלאך, הרים לה את הראש, מתח את צווארה, שם חוט וחסד על פניה, שתראה יפה. המלך אחשוורוש, ונכנסה לחצר המלך, מלא שומרים כולם שם עם חרבות, כולם לשחוט אותם למקום. עברה את שלושת המקומות המסוכנים, פתאום נפתח הדלת, טטטטם. המלך אחשוורוש יושב ככה על הכיסא, כיסא המפואר שלו, לא רוצה להסתכל עליה, זה חצופה? מי זה פה נכנס בלי רשות, מלאות באוטובוס? מי זה נכנס פה? לא רוצה להסתכל, בא מלאך נתן לו סתירה. תסתכל, תראה אותה. הוא הסתכל, היה בהלם, לא יודע מה לעשות. רצה להחביא את השרביט, אומרת הגמרא, נעשה לה נס. והשתרבב לה השרביט, טוויט, יש אומרים, 600, יש אומרים 16 אמה, יש אומרים 32 אמה. הוא כמה, 16 מטר, עד שהיא תיגע בראש הזה, הוא לא רצה, הוא כל פעם דוחף את זה, הוא לא מבין מי זה עושה לו קפיצי לשרביט? נגע בראש השרביט. היום אומר לה אסתר המלכה, מה שאלתך ומה בקשתך עד חצי המלכות ותעז. הוא מבין שמשהו פה לא בסדר. מה זה, מי נותן לי פה סתירה, מישהו פה מעריך, מישהו פה מזיז? מה הולך פה? אני לא... אמר, אני חייב לדעת מה קורה פה. מה שאלתך ומה בקשתך את חצי המלכות ותעש? אני נותן לך הכל, רק תגידי לי, מה איתך? מאיפה את? איזה עם את? אמרה לו, שאלתי ובקשתי שיבוא המלך והאמן אל המשתה אשר עשיתי לו. למחרת, שעה 10, תבוא. אמן, כולו שמח, קיבל הזמנה, ואף לא הזמינה אסתר אותי, אני הכי חשוב. בא למשתה, כולו מסריח, כולו מתונף מהג'יפה ששלחו עליו. רואה המלך יושבת ליד המן. בוא נאמר, יש פה הסתודדויות, משהו הולך נגדי. לוקחת את הכתר, שמה את זה על המקום של, איפה של המקום של המן. אמר לה, מה שאלתך, מה בקשתך, אתה רוצה מלכות? ותעש.
תגידי לי כבר, תגידי לי מה, מה, מה. אמר לו, שאלתי ובקשתי, שאתה והמן תבואו למשתה אשר עשיתי לו מחר. הולך, תגידי עכשיו, מה המשחקים האלה? המלך כבר לא יאכל. הוא כולו משתגע. הוא אומר, לא יכול להיות, מה, אולי הם עושים בו משהו נגדי, למה אסתר עשתה למשתה? כדי שעם ישראל יראו אותה עם, מסתודדת עם המן ואחשוורוש, שלא יפסיקו עיניהם מהרחמים. אמרו, אחות לנו יש בבית המלך, אם יסתדר את העניינים, לא. שהם ממשיכו להתפלל. למחרת אמר לה, אמר לה, תבואי עם המלך והמן. למחרת, מה זה המן, התחמח על ביתו, שמח, אף לא הזמינה אסתר, למחרת מגיע. מגיע המן אל המשתה, עוד פעם, אסתר מוציאה את הכתר, שמה לו. מה, מה קרה פה? תגידי מה קרה? מה שאלתך ומה בקשתך עד חצי המלכות והתעש? אמר לו שאלתי ובקשתי עד חצי המלכות והתעש, כי נמכרנו אני ועמי, ולולא לעבדים ולשפחות נמכרנו איך הרשתי, אבל להשמיד ולהרוג ולאבד. אם היינו נמכרים לעבדים ולשפחות הייתי שותקת, אבל עכשיו רוצים להרוג, כי נמכרנו אני ועמי. כל עם ישראל אנחנו נמכרנו, אמר לה, מי הוא זה ואיזה הוא, אשר מלאו לי בוא לעשות כן. מי זה החטוף הזה? תגידי לי מי זה. היא באה, לקחה את היד שלה, רצתה להשביע, להצביע לך שבראש. כי גם הוא היה באותו, בא מלאך, או עליה, אם הייתה עושה לך שבראש, היה מולה אותה ואת כל היהודים. בא מלאך, הזיז לה את היד על המן. המן הרע הזה. המלך כולו בעצבים, מה זה המן? אתה הסתובב, מישהו, איפה היא יודעת בכלל שעשינו פה הסכם? מישהו היה איתנו, שמת לי מכשיר האזנה? מאיפה היא יודעת שעשינו פה עסקת חבילה ליהודים? אתה הסתובבת, המלך יצא על גינת ביתנו, כולו ניבט, החוצה, כולו בעצבים. והמן נופל על המיטה של אסתר עליה, שואלת הגמרא, נופל? נפל על המיטה. מה זה נופל? אומרת הגמרא, הוא בא לקום, המלך מפיל אותו על המיטה. בא לקום, מפיל אותו, עוד הפעם. בא לקום, נופל על המיטה. המלך פתאום חוזר, רואה אותו, לא מספיק. הגם לכבוש את המלכה עם מי בבית? לא מספיק, אתה עושה פה, אתה רוצה גם לכבוש אותו פה עם מי בבית? לא הבין מה קרה פה. פתאום ויאמר חרבונה, ויבוא חרבונה וגם חרבונה זכרו לטוב, והיה חמצה המלך, אליהו הנביא שהתחפש לחרבונה. אמר לו, והנה העץ, יש פה עץ בחוץ, שעשה המן לתלות את מרדכי עליו, רבוע חמישי יממה. אמר המלך, מיד תתלו עליו, תתלו אותו מהר, מה אתם מחכים? אומר לקחו את המן, תלו אותו. וגם את עשרת בני המן תלו על העץ, ואת פרשנדתה ואת דלפה, ואת שפתה ואת דלפה. עשרת בני המן, שאלתי פעם מישהו אם הוא ראה את עשרת בני המן, הוא אמר, כבר הרבה זמן לא הייתי בקולנוע. עשרת בני המן תלו אותם על העץ. תלו אותם על העץ, וישם המלך את אסתר המלכה על בית המן, ומרדכי יהודי, ואיך עמדו שם? ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון בעיקר, אורה זו תורה. חזרו לעסוק בתורה, כי על זה הייתה הגזרה, שעם ישראל אומרת את מהר מגילה מבית. למה אני חייבו את ישראל כליה מפני שלא עסקו בתורה מספיק, התעצלו. לא רצו ללמוד תורה, לא רצו ללמוד לשיעורים, לא רצו ללמוד. אבל עכשיו, כשראו את הנס, חזרו ללמוד תורה. אורה זו תורה, שמחה זה שמחת יום טוב. חזרו לעשות את, את היום טוב. ששון בעיקר זה ברית מילה ותפילין. למה? ליהודים הייתה אורה ושמחה, אורה ושמחה וששון בעיקר. איזה שמחה, איזה צהלה. עכשיו אתה אומר, אסתר המלכה למלך, אני רוצה לכתוב את זאת עיקרון בספר, והימים האלו לא יעברו, הימים האלו של פורים. מה קרה פה בכל הסיפור? רואים בכל מגילת אסתר, בכל הסיפור הזה מאחורי הקלעים, איך שכל כולם כמו בובות בתוך תיאטרון בובות. אתה לא קובע שום דבר, הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם מכף רגל עד ראש. מה שנעשה לך זה הכל כתוב מלמעלה. הכל מחושבן למה אתה פה, ולמה אשתך פה, למה פגשת אותה פה, למה הפרנסה שלך מפה, למה החיים שלך ככה נראה, הכל מחושבן. איך שהמלך אשוורוש הכיר את המלוכה, למה עקר את המלוכה לשושן הבירה כאיש יהודי היה בשושן הבירה, ואיך הכל בלילה הוא נדדה שנת המלך, ואיך בדיוק חטפו על מרדכי, ואיך אסתר הגיעה.
איך בדיוק ושתי מתה, ואיך המן חיכו לו עד ש... כל מי שעשה, כתב שטנה לא לבנות בית המקדש, תראו איך טיפלו בו. כל הסרט הזה, מגילת אסתר. למה נקרא מגילת אסתר? גילוי האסתר! אנוכי האסתר, אסתיר פניי! על זה אמרתי, מה שאומרת הגמרא, שאסתר זה סוף כל הניסים. מה זה אסתר כל הסוף כל הניסים? שאלנו, מה לא היה ניסים לעם ישראל? למה לא ניסים? סוף כל הניסים הגלויים. כי מי אסתר היה לניסים, אבל בנסתר. יש אסתר פנים. אז זה אומרת הגמרא בחולין קוף למיטה, אנוכי אסתר, אסתיר פניי. יש לפעמים אסתר פנים, שלא יודעים, לא רואים, השם מה קורה, אתה לא רואה מה קורה, תראה כמה צרות, כמה אלמנות, כמה יתומים, כמה פיגועים, כמה... מכל הכיוונים, אתה לא רואה מה קורה, אנשים נקטפים, אין היום אחריות לשום דבר. אסתר פנים, אבל הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו בכל רגע, שומר עלינו, עם ישראל חי וקיים לעד, והקדוש ברוך הוא שמר עלינו לאורך כל הדורות, ועל זה קיבלו את התורה מאהבה, למה? מאהבת הנס, כי שקיבלו את התורה מהר סיני שהיה להם, ניסים גלויים, קריאת ים סוף, מעמד הר סיני, ראו ניסים גלויים, חשבו, קל לקבל תורה, הנה, השם נמצא איתנו. אנחנו רואים שהכל, אבל שהיה אסתר פנים, מה, לעסוק בתורה, ללמוד, מי אמר שזה נכון, מי אמר שזה גנד, מי אמר? הם עזבו את הלימוד, אבל ברגע שראו שהשם נמצא איתם גם בסתר, גם השם נמצא איתם בגלות, גם השם מנהיג את הכל איזה ניסים גלויים. לכן, הם קימו וקיבלו היהודים, קיבלו את התורה מהעבר. לכן כאן הם מתחפשים בפורים. למה מתחפשים בפורים? להראות שכל העולם כולו בתחפושת. מה זאת אומרת בתחפושת? אתה חושב שפלוני פגע בך. זה לא מדבר עם זה, זה צועק על זה, זה לא מדבר איתו שלוש שנים, זה שנתיים, זה אני בקסר. אתה חושב שהוא פגע בך, אתה חושב שהוא דיבר עליך, זה לא הוא, הוא בתחפושת. היה מגיע לך הצער הזה, היה מגיע לך שמישהו יגיד ככה, היה מגיע לך שמישהו יפגע לך ככה. זה התגלגל על ידו, מגלגלים זכות על ידי חיה וחוב על ידי זכאי. הזכות על ידי זכאי. כל העולם כולו מתחפושת. כל אחד מאיתנו מתחפושת. שתלו אותנו פה, כל אחד צריך ש... זה אתה תכיר אתם, אתה תהיה בקהילה הזאת ואתה תהיה פה ואתה... אבל זה פגע בך, זה לא הוא. זה השם יתברך, מנהיג את הכל. ממילא, אם אתה יודע, אתה חי באמונה כזאת שהכל הקדוש ברוך הוא מנהיג, ממני נפתחים הלבבות, אני לא שונא אותו, כי הוא לא עזר לי כלום, בעצם הוא לא השם. ממילא, משלוח מנות יש לרעהו, מתנות לאביונים, מילא נפתחים הלבבות, כל אחד נותן משלוח מנות, מעניק, כל אחד נותן, אתה. זה אחד הדברים גם בפורים של לעשות שלום אחד בין השני, גם אם לא דיברת עם מישהו, גם תהיה לנו משלוח מנות, תראה נפתחים הלבבות. בפורים מסייעתא דשמיא, לכם כתוב שפורים, ימי הפורים האלה לא יעברו. זאת אומרת, אסור לשכוח מהפורים האלה. לכן אדם שגרע את המגילה למפרע לא יצא ידי חובה. למה? בשאר הדברים אתה יוצא ידי חובה. כי אם אתה לא תקרא את ההשתלשלות מההתחלה עד הסוף, לא תראה רק כל הפאזל מתחבר. אם אתה תקרא את זה מהסוף להתחלה, לא תראה את הכל. לכן אדם שמקרא את המגילה למפרע לא יצא ידי חובה. כי זה הגילוי של האסתר, זה מגילת אסתר. ולכן כתוב בזוהר, כתוב בחז"ל, שכיפורים, מה זה כיפורים? יום הכיפורים זה כפורים. זאת אומרת שפורים בדרגה יותר גבוהה מיום כיפור. למה? כי יום כיפור זה תשובה מהירה, אנשים בוכים, אנשים מפחדים. תשמע, אתה לא יודע, ספרי חיים, ספרי מתים נפתחים, אתה לא יודע מה קורה. אבל פורים זה תשובה מאהבה משמחה. לכן אומר הבעל שם, כי בשמחה תצאון. אתה רוצה לדעת איך לצאת מהצערות שלך. אתה רוצה לדעת איך לצאת מהבעיות שלך, מהקשיים, מהחיים, שאתה לא מבסוט עם החיים שלך. בשמחה. תמיד תהיה שמחה. לכן אומר הזוהר, סוף פרשת שמות. אדם ששמח מושך עליו חסדים טובים. השם רואה, אפילו שקשה לך, אתה משמח, אתה לא מתלונן. מביא לך עוד שמחה. אבל אדם שמתלונן, שקשה, זה דפוק, זה לא טוב, זה תראה אותו, זה... כל הזמן מתלונן, כל הזמן תראה אותו פרצוף. עצוב ועצבני. אתה כל הזמן, אתה לא מעריך מה שיש לך, גם מה שיש לך לא מגיע לך. אז השם אומר הזוהר, הוא מביא לו דברים, מושך עליו דברים לא טובים, בזה שהוא מתלונן. לכן צריך תמיד לשמוח. לכן כשנכנס אדם מרבים בשמחה, כי זה נס שמראה לנו שהשם יתברך נמצא איתנו בכל רגע. וזה חג האמונה. לכן צריך לנצל את הימים האלו. לא לפספס את יום הפורים, לקיים את המצוות כמו שצריך, את הקריאת המגילה מההתחלה עד הסוף, גם שפספס מילה אחת, להשלים אותה בתוך הספר, לתת את המשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים. צריך שתי מתנות לשתי אביונים. אני אוסף את המתנות לאביונים להכנסת כלה, בעזרת השם, ביום הפורים. כל אחד לפי מה שאין לזה שיעור, זה לא כמו מחצית השקל שצריך לתת שיעור של 12 או 15 דולר, במתנות לאביונים כל אחד למתנת ידו, אבל צריך לתת מתנות לאביונים. כל אחד שנפתח הלב, ואהבה ואחווה, שלום ורעות, ואז זה מרבה שמחה לכולם, שהשם יתברך יזכה אותנו, נשמוח, וכל השנה, ונצל את ימי הפורים האלו, בעזרת השם,
לקבל את כל השפע, אמן ואמן. תודה רבה. יכול לחבוט את ה... איזה חיים לכולם.